עם עולם הקסמים התחיל בגיל 7, מאז הוא לא מספיק למכור לנו אשליות. לאחרונה הוא הפך לקוסם הצעיר ביותר שזכה בתואר קוסם העשור. מספרים עליו שהוא מסוגל להעלים אפילו אוטובוס. קבלו את הקוסם חזי דין, בבקשה. בבקשה. זה הקוסם חזי דין. אומרים עליו שהוא הכישרון הגדול ביותר שצמח בעשר השנים האחרונות בארץ בתחום הקסמים. כישרון עם פוטנציאל בינלאומי. אנחנו עוברים על כיכר רבין, שם נמצאת היפה בנשים, נטלי עטיה, ולידה הקוסם חזי דין. שלום, ערב טוב. בכיכר רבין בתל אביב, בתוך קוביית קרח, שוהה כבר כמעט יומיים. חזי דין, קוסם ואיש מאוד משוגע. ואם הכפור לא יכניע אותו, הוא מתכנן לשחוט שם עד ערב השנה החדשה. אמן אשליות חזי דין, שבר לפני זמן קצר, שיא עולם בכיכר רבין בתל אביב. אחרי שהוא עמד במשך 35 שעות ברציפות. מאתמול ב9:30 בבוקר, כדי לשבור את השיא של הקוסם דיוויד בליין. בעוד מספר רגעים תינתן ההזנקה, והוא יקפוץ מעמוד בגובה 25 מטרים אל כמעט 1,000 ארגזי קרטון.